חברים, עוד מעט אליה יחביא את המטמון. כמו שראיתם בכותרת, יש מצא את המטמון עכשיו. אליה יחביא ואנחנו נחזור אליכם שהוא יחביא. חברים, בודקים בשירותים. בחינה טכנית, אנחנו מחפשים קאקי. לא אמיתי, קאקי אבל. קאקי, אתם קוראים להם משאפים מאוד גבוהים. הם שואפים ל100. לא, אבל הוא חשב על זה, הרעיון הזה. טוב, זה לא בשירותי. בדקתי בשירותים, לא מצאתי. טוב חברים, זה קשה מאוד. סתם, זה לא קשה. טוב, אולי זה מתחת לקורסה. טוב, אולי לא חושב שזה מתחת לשמפואים, מאחורי כל זה. טוב, הצלתי לך את העציץ. הוא כמעט נפל לסנה. בגללך, אז הפלת על משהו שיכל לקרוא לך בגללך. אמא להרי, לא רואים אותי. אבל אני לא ראיתי משהו. זה נראה... הוא יכול להחביא את זה פה, תראו. פה יש מלא מגירות, והוא לא יחביא את זה כאן. טוב, לפחות ניסינו. יום הסרטון הזה מגיע 20 סאבים. אנחנו עושים סרטון מטורף. אתה תצייד! קרינג'! אחד הקשים באמת, אבל זה כמו שהוא יחביא את זה די בחדר משחקים, כי... בואו נסתכל רגע. רוצים רמז? כן. זה פה וזה באחד הארונות. אליה אמר אם אנחנו רוצים רמז. אל תגלה רק לא. זה באחד הארונות. אמרתי לא גירות אלא הארונות. ארונות. ארון. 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 זה גם לא כאן. די, לא לגמרי, תגיע. טוב, חבר. תגידי מתי אתם רוצים לפרוש. לא רוצים לפרוש. הנה ריאל מדריד, כל הכבוד לך. טוב חברים, נראה לי אני יודע. נטשה, את יונתן? יון! מחר יום... וואי. זוז סתם מפה. אמא, חברים, הוא ממש אנחנו קרובים. קישטה. איזה קישטה? קישטה, עושים מהבית. עושים מהבית ואיזה ננתח מזה הבית. אני לא מספיק קבוע, אני לא רואה. איך אתם לא רואים את זה? זה מול העיניים. רגע, מול העיניים. זוז! מול העיניים שלך. אחי, זה איתנו מול העיניים שלך. טוב חברים, אחרי לא יש לי יואו! הנה! עברתי יש! חברים! הסקרוג'י קאקי! אצלנו! אחרי כעבור איזה חצי שעה שאתם מחפשים. איזה חצי שעה? רבע שעה. וואי חברים, אם אתם רוצים חלק 2 צריך לעלות מזה 4, לא 3. טוב חברים, יאללה, אנחנו נעשה סגיר. אוקיי חברים, זה היה קשה ויאללה, נתראה בסרטון הבא.